לכם לרחבה לעשות עם אלמה ואילן משהו יפהפה בקצב הרפ אוקיי, מחיאות כפיים מה שלומך אלמה לשלי? נטע לא, אלמה, מה איתך? בסדר בסדר, אם בסדר, וגם אנחנו בסדר ואנחנו עושה של שמח זאת רק התחלה, אתם לא יודעים ב-11 בלילה אנחנו רק מתחילים ערב ריקודים בפארה בינאים, כאן באולם דן כרמל אז מחיאות כפיים אשתי שלי, אשתי יפה, אני אוהב אותך נורא נורא אשתי שלי, אשתי יפה, אני אוהב אותך נורא נורא אני חושב שמגיעים למחיאות כפיים שעות דיספר, אתה אומר לך איזה תסרוקת ואיזה שמלה את נראית ממש ממש נפלא איזה תסרוקת ואיזה שמלה את נראית ממש ממש נפלא בקיצור, שפר, שפר, I love you אני חושב שהוא אוהב אותך, עכשיו בוא נראה מה את אומרת לו את אומרת לו אילן שלי, אילן היפה איזה עניפה לך כאן יש אילן שלי, אילן היפה איזה חליפה לך כאן חליפה זה גם טוב
עם רעשן שלך במקנה שולחן אתה נראה כמו ג'יגולו ג'יגולו אוי, חופשי, מה קרה לך? אני אתן לך משהו יותר קל, בסדר? תגידי לו בסך הכל ג'תם, ג'תם, I love you ג'תם, ג'תם, I love you עכשיו, נכון שהיית קטנה היא צורחת לאמא מלמטה משהו היא צורחת לה אתה צורחת לו, אני רוצה נשיקה צרפתית אני רוצה נשיקה צרפתית בואי נעשה צרחה זה אחת היום תצלחי את זה, אני רוצה נשיקה צרפתית! אני רוצה נשיקה צרפתית! עוד אחד, חזק אתם רוצים לשמוע? שכל החדרים פה למעלה במה שהיום ישמעו את זה עכשיו, חזק! חזק! אני רוצה נשיקה צרפתית! עכשיו עטו להם לחיות כפיים, הזוג המאושר, כדור נובן כרמל, נשיקה צרפתית, ככה יפה ורטובה, לפי קצב הקאנטרי, יחד איתנו, אתם משיכים, come on! Where did you come from? Where did you go? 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 Where did you go